פרק כ"ו. ויהי רעב בארץ, מלבד הרעב הראשון, אשר היה בימי אברהם, וילך יצחק אל אבימלך, מלך פלישתים גררה. ויירא אליו אדוני ויאמר, אל תרד מצרימה, שכון בארץ, אשר אומר אליך. גור בארץ הזאת, ואהיה עמך, ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האלה, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך. והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האלה, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי, מצוותי, חוקותי ותורתי. וישב יצחק בגרר, וישאלו אנשי המקום לאשתו, ויאמר אחותי היא, כי ירא לאמור אשתי, פן יהרגוני אנשי המקום על רבקה, כי טובת מראה היא. ויהי כי ערכו לו שם הימים, וישקף אבימלך מלך פלישתים בעד החלון, וירא, והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. ויקרא אבימלך ליצחק ויאמר, אך הנה אשתך היא, ואיך אמרת אחותי היא? ויאמר אליו יצחק, כי אמרתי בן אמות עליה. ויאמר אבימלך, מה זאת עשית לנו? כמעט שכב אחד העם את אשתך, והבאת עלינו אשם. ויצב אבימלך את כל העם לאמור, הנוגע באיש הזה ובאשתו מות יומת. ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים, ויברכהו אדוני. ויגדל האיש, וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד, ויהי לו מקנה צאן ומקנה בקר, ועבודה רבה, ויקנאו אותו פלישתים. וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו בימי אברהם אביו, סיתמו פלישתים וימלאום עפר. ויאמר אבימלך אל יצחק, לך מעמנו, כי עצמת ממנו מאוד. וילך משם יצחק, וייחן בנחל גרר, וישב שם. וישוב יצחק, ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו, ויסתמום פלישתים אחרי מות אברהם, ויקרא להן שמות כשמות אשר קרא להן אביו. ויחפרו עבדי יצחק בנחל, וימצאו שם באר מים חיים, ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק, לאמור לנו המים, ויקרא שם הבאר עסק, כי התעסקו עמו. ויחפרו באר אחרת, ויריבו גם עליה, ויקרא שמה שטנה. ויעתק משם, ויחפור באר אחרת, ולא רבו עליה, ויקרא שמה רחובות, ויאמר, כי עתה הרחיב אדוני לנו ופרינו בארץ. ויעל משם באר שבע, וירא אליו אדוני בלילה ההוא ויאמר, אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא, כי איתך אנוכי, וברכתיך, והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. ויבן שם מזבח, ויקרא בשם אדוני, וית שם אוהלו, ויכרו שם עבדי יצחק באר. ואבימלך הלך אליו מגרר, ואחוזת מרעהו, ופיכול שר צבאו. ויאמר עליהם יצחק,
מדוע באתם אלי ואתם שנאתם אותי? ותשלחוני מאיתכם, ויאמרו, ראו ראינו כי היה אדוני עמך, ונאמר, תהינה עלה בנותינו בינינו ובינך, ונכרתה ורית עמך. אם תעשה עמנו רעה כאשר לא נגענוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב, ונשלחך בשלום, אתה עתה ברוך אדוני. ויעש להם משתה ויאכלו וישתו, וישכימו בבוקר, וישבעו איש לאחיו, וישלחם יצחק, וילכו מאיתו בשלום. ויהי ביום ההוא, ויבואו עבדי יצחק, ויגידו לו על אודות הבאר אשר חפרו, ויאמרו לו מצאנו מים. ויקרא אותה שבעה, על כן שם העיר באר שבע עד היום הזה. ויהי עשיו בן 40 שנה, ויקח אישה את יהודית, בת בארי החיתי, ואת בוסמת בת אלון החיתי. ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה.